page 272, Kouf Memhe, Teila le David. Lechon eranena la Adonai, nari ale sori sha'enu nekadema fanao betoda. Bizmirod nari alo, kiel gedol Adonai, umel gedol al kol Elohim. Teila le David, aro mimcha lo ya melech, wabarcha shimcha le olam oed, bechol yom avarcheka, wala shimcha le olam oed, gedol Adonai mul al meod, vedir tulato en hayker, dor le dor shomach maasecha, ugulotecha yagidu, adach kevododecha, vedivre nifleotecha asiecha, vayaizuz noriotecha yomeru, udulatra asaperenna, zecher av tovcha yabeon, vesitchatcha yerannenu, hanun rachom Adonai, erecha paim udol chasen, tov Adonai lakol, verachma makol maasav, ודוכן לכל מעשיך, וחסידך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני אדם גבורתיו, כבוד אדם מלכותו, מלכותך מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך עדיין לכל הנופלים, וזוכים לכל הכפופים, עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם תוכלם בעיתו, פותח את ידיך, ומזביע לכל חי רצון, צדיק עדיין בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב עדיין לכל קוריאו, וכל אשר יקראו באמת, ושנאי רב יעשה, ואת שמות המשמע וירשיעם. שומר אדוני את כל העבר ואת כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פי ויברך אל בשר שם קודשו לעולם וערד הללויה הללי נפשי את אדוני הללו נמי חיי הזמר ללוי בעודי אל תפתחו בין דיבים ובין אדם שאין לו תשוע תסר רוחו ישו לענמתו ביום ההוא עבדו השתונותיו אשרי של יעקב ועזרו סברו על אדוני לו העושה שמיים והארץ את הים את כל אשר בם השומר אמת לעולם עושה משפט לעשוכים נותן לחם לרעבים אדוני מתיר אסורים אדוני פוקח חמרים, אדוני זוכב כפופים, אדוני אוהב צדיקים, אדוני שומר אתגרים, יתום אלמנה יעודד, ודרך רשעים יעבוד, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי יחסיון אל הדור, הללויה, הללויה, כי טוב זמר אלוהינו, כי נעים נאוה תהילה, בונה ירושלים אדוני, נדחה ישראל יכנס, הרופל ישבורי לב, ומכבש לעשב אותם, מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא, גדול אדוני רב כוח, לתבונתו אין מספר, מעודד עלמים אדוני, משפיל רשעים עדי הארץ, אדוני בתודה, זמר לאלוהים בכינור, המכסה שמיים בעבים, המכין לארץ מטר, המשמיע הערים חסיר, נותן לי במלחמה, לבני עורב אשר יקראו, לא בגבולת הסוס יחפז, לא בשוכן האיש ירסה, ועושה אדוני את יראיו, את המייחלים לחסדו, שבח ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון, כחזק ברכי שעורייך, ברחמנייך בקרבך, אשם גבולך שלום, חלף חתים יזמעך, השולח אמרתו הארץ, עד מהרה ירוז דברו, הנותן שלג הסמר, כפור כאפר יפזר, משליט כרחוק חפתים, לבני כרתו מי יעמוד, ישלח דברו ימסם, ישב רוחו יזינו מים, מגיד את דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חן לכל גוי, ומשפטים בלידה עום, הללויה, הללויה, הללו תותנו מן השמיים, הללו הוא במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל שיבהו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שם השמיים, והמים אשר מעל השמיים, יהללו את שם אדוני, כי הוא שיבהו ונבראו, יעמיד מן עד לעולם, חוק נתנו לו יעבור, הללו תותנו מן הארץ, תדנים מכל תאומות, אשו ברד שלג וקיטור, רוח שערה עושה דברו, ירים בכל גבעות, האספיר בכל ארזים, החיה בכל בהמה, רמס וסיפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי הארץ, בחורים ורמי תולות, זכנים נערים, יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה, שירו לנו שיר חדש, תהילתו בכל החסידים, ישמח ישראל בעורסיו, בני ציון יריב ומלכם, יהללו שמו במחול, וטוב וכינור יזמרו לו, ירוס אדוני בעמו, יפאר הענמים בשועה, יעלה זו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רוממות אל בגרונם, וחרף פיות בידם, לעשות נקמה בגויים, תוכיחות בלאומים, לסלול מלכיהם מזיקים, ונכבדיהם מחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, הדרו לכל חסידיו, הללויה, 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 אל בקודשו, הללויה בחייה עוזו, הללויה בגבורותיו, הללויה בקרוב גדלו, הללויה בתקרה השופר, הללויה בנבל וכינור, הללויה בתוף ומחול, הללויה במינים ירוגיו, הללויה בסלסלי שמע, הללויה בסלסלי תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, אשכי האיש, אשר לא הלך בעשת רשעים, ודרך חטאים לא עמד, ומושב לסין לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפשו, תורתו יהגה יומם ולילה, והיה כעס, שתו לו על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועליהו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח, וייתן ציון, ישועת ישראל, ושועת נשבות עמו, יראה ליעקב ושמע ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני, מעוזם בעי צרה, ויעזרם אמרי ויפעלתם, פעלתם אשר מיושעים, יחסו בו ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.